שלום לכל החברים הנחמדים, זאת גלי לוסי. היום ספטמבר 2024, אנחנו עושים פריסת קלפים, קלפי לנורמנד. נשאל כל מיני שאלות, מה קורה בישראל, האם יש גל מעצרים, מה באמת קורה, את מי הולכים לעצור, מה, מי, מו ומי. נתחיל, נשתה מים לרגע. ונתחיל בתקשור. כמובן את הקלפים האלה, קלפי אן מריה דלד לנורמנד, יש את הקישור לקלפים אצלי באתר, הם לא הקלפים שלי, אבל אני פורסת איתם ואתם מאוד אוהבים את הפריסות, בכל העולם אוהבים את הפריסות הנחמדות, כי זה מספר סיפור מאחורי הקלעים ונורא כיף לקרוא אותם. אז את הקישור לרכישה אצלי באתר, מתחת לסרטון יש קישור, ומי שרוצה לקנות את החוברת הסבר איך פורסים עם הקלפים, שאני כתבתי אותה, אז גם זה נמצא באמזון, והקישור נמצא באתר, מתחת לסרטון. נתחיל, בואו נראה מה קורה. לוקחים את ערכת הקלפים, תמיד 36 קלפים, משאר הקלפים, לא צריך את כל הקלפים, 36, כמו שהיה במקור לפני 400 שנה, שאן מריה דלד לנורמנד כתבה אותם. אז בואו נתחיל לשאול שאלות, מה קורה בישראל? האם יש גל מעצרים בישראל? בתקופה הנוכחית, אנחנו בספטמבר, בסדר, 2024, נלך עד סוף השנה. זאת אומרת, ברבע הרביעי של השנה 2024, מספטמבר עד סוף דצמבר, האם מתרחשים מעצרים, האם יש גל מעצרים בתוך שטחי ישראל? יפה. יש לנו את הקלף הזה, בואו ננסה להגדיל את זה, שתראו יותר טוב. יוצאים מהכלא, מי היה בתוך כלוב הזהב? הלא טובים, נכון? הקבל, אילומינטי, שמאל קבל, דיפ סטייט, כל מיני חמודים, בבונים חופשיים. אז הם היו חיים בתוך כלוב של זהב. הגורל, מה בא ואומר? הגורל הוא ציבורי, זאת אומרת, האם יש, כי נכון, שאלנו, מה קורה עכשיו? האם יש באמת גל מעצרים? התשובה היא כן. אלה שהיו בתוך הכלוב של הזהב, עוצרים אותם. זה הגורל של המדינה. זה מתרחש בציבור. אנחנו לא רואים את זה אולי. תוכנית סודית. בוודאי שזה קורה. בוודאי שחותכים להם את הראש. בוודאי שעוצרים אותם. אבל הכל סודי. הציבור לא רואה, כי הוא לא יודע, זה לא בטלוויזיה. זה לא בטלוויזיה כי זה סודי, לא צריך שיראו גם בטלוויזיה. בואו ניקח מפה. יש הרבה דברים, הרבה סודות שנחשפים לאט, חלקם גם בטלוויזיה. יש אישה שמביאה בשורה ושולטת כמובן על התקשורת. כובעים הלבנים נמצאים בתקשורת, שולטים על הכל. יש פה דברים שקשורים גם לרפואה, אנשים שנעצרים קשורים גם לעולם הרפואה וכל מיני לטאות שונות אחרות. בואו נראה מה עוד. יש לי דברים שמגיעים מחול, זאת אומרת הכוחות שעוצרים, נקטין, הכוחות שעוצרים, רגע, נתקע על הנכון, יפה. הכוחות שעוצרים, מה זה אומר הקלפים? זה אומר לי שהכוחות שעוצרים את אותם טיפוסים, מכניסים אותם לכלא, הם לא מתוך ישראל, הם באים מחול. נכון? מי יכול לבוא מחול? מי מגיע לחול? מחול לתוך ישראל כדי לעזור לנו הישראלים. מי מגיע? איפה אנחנו רואים אותם? בדרך כלל צבא ארצות הברית, נכון? הם נפגשים עם כל מיני דמויות מהצבא, בכנסת, אנחנו רואים כל מיני גנרלים שמגיעים. כדי להציל ילדים, לסיים את סחר הילדים, להביא בריאות, עידן חדש. יש לי פה אדם או גנרל או מישהו שקשור מחול, כל אחד יפרשן את זה איך שבא לו, אתה רוצה טראמפ, אתה רוצה גנרל אמריקאי, גם בסדר, באים באהבה, מביאים זר פרחים איתם, כמובן שמכניסים אותם לכלא. יש פה זר פרחים מוצב על ידי גנרל אמריקאי
או איש פיקוד אמריקאי, או מפקד צבאי, או טראמפ, או איך שאתם רוצים, מגיע מחול, יש תקשורת, לא רואים את הבן אדם, נמצא במקומות ציבוריים, משנים את ישראל. בסדר? נשאל אולי עוד שאלה. שאלה יותר קצרה, נפרוס פחות קלפים אפילו. האם יש גל מעצרים בישראל? בסדר? האם יש גל מעצרים בישראל? מאחורי הקלעים. נמשך הרבה זמן. מאחורי הקלעים, לא רואים. נמשך כבר הרבה זמן, לפחות 3 שנים. בוודאי, מצליפים בהם. מצליפים בהם, תופסים אותם. את כל הנחמדים. כל מי שעשה פשעים נגד האנושות, פשעים נגד ילדים, פדופיליה, צריכת אנדרנוכרום, כל המתוקים שהסתירו את העין, הידוענים בקושקוש, אלה שהוציאו לשון ועשו כל מיני סימנים עם האצבעות של קרני השטן, כל מי ששיתף פעולה לסגידה בשטן, כי השטן הוא בעצם נשלח בידי אלוהים כדי לבחון את בני האדם. אנשים שגרמו להתקפי לב, יש לי עוצר ויש לי לב, אז זה מדבר על עולם הרפואה, גם הם נעצרים, בסדר? מי עושה התקפי לב? מי מזריק ממתקים בכתף? הכוח שעוצר אותם מגיע מחול, עוד הפעם זה מגיע. אתם תדעו על זה לאט לאט בתקשורת, אתם צריכים לחבר את הפינות, כי האמת היא לא תינתן כמו שאתם רגילים בטלוויזיה, אומרים לי את כל האמת, כי בטלוויזיה עד היום היה שקר, בסדר? הממשלה הייתה שייכת לרפטיליאנים, לדברים הלא טובים, לטעות, דברים לא טובים. אין כבר ממשלה. בואו נראה, נשאל שאלה לגבי הממשלה בישראל. האם יש באמת ממשלה שמתפקדת? לא רואים, לא יודעים. איפה הממשלה? יש הרבה מה? יש הרבה דגים. דגים שבאים מחול. יש הרבה כוחות שבאים מחול. ממשלה עוברת לכאן. ממשלה לא מתפקדת. הרבה כוחות מגיעים מחול. חסידה מביאה לי. מה היא מביאה לי? עצב קצת. כי החיים בארץ קצת מלחיצים. היא מביאה לי שאלנו הממשלה, נכון? כי פתאום אתם תראו כל מיני דמויות, ההוא חולה וזה נגמר. אין ממשלה בישראל. הראשים הבכירים כבר הוצאו להורג. מה עוד? וזה בכל זה, זה לא קשור רק לכנסת. יכול להיות בצבא, כל מי שעשה בגידה נגד אזרחים, פדופיליה, פשעים נגד אנושות, פגיעה בילדים, אנדרנוכרום, סגידה לשטן וכו' וכו' וכו'. השאלה הבאה, בוא נשאל עוד שאלה לגבי ישראל, בוא נשאל, המיתון, נכון? אנשים נורא מודאגים, או החשכה, רגע, אתם נורא רוצים לדעת על החשכה, אי אפשר לדעת בדיוק מתי תהיה החשכה, כי זה סודי, אף אחד לא יודע, אולי כמה אנשים בודדים בעולם, התפקיד שלי לא לגלות תוכניות סודיות, כי כולם מסתכלים על הסרטון, לא? יש הרבה אנשים שרואים. אז אפשר לגלות את הסודות. אז בואו נראה בגבי החשכה. אם תהיה החשכה מתישהו בישראל, סודות. יש החשכה, יש הרבה דברים שמתחלפים לשלום ואהבה. זאת אומרת, האם יפלו, אני רוצה לשאול שאלה אחרת. האם יפלו התשתיות, מפעלים, בעניינים שהיו בשליטת הקבל, אילומינטי, דיפ סטייט, האם המבנים שלהם הולכים להיות מופצצים, מושמדים? יש חוזה, עושים את זה באופן מאוד מקצועי, בוודאי שזה יצא לאור. בוודאי שזה יצא לאור. בוודאי שזה יצא לאור, וקחו שנה מעכשיו. מתי שזה יהיה, זה יהיה. נכון? אי אפשר לדעת מתי. אבל אתם תהיו ערוכים ומוכנים לכל דבר. האם ההחשכה הולכת לפגוע בחיי האזרחים בישראל? יש לי פה דברים שאני לא רואה. יש פה מנהיג, יש לי פה אישה יכולה to represent, יכולה לייצג את ארצות הברית.
הכל נמצא בטוח, אין לי פה משהו שנופל על אזרחים. האם יהיו טילים בשמיים שיפלו על אזרחים? בתים, ציבורי, חזון חדש. אין לי משהו שפוגע באזרחים. הרבה בתים, בסדר? ארצות הברית שומרת באהבה על האזרחים, מגינה על ילדים. האזרחים צריכים להתעורר. למה? כי בעידן הדגים ממנו אנחנו יוצאים, אנחנו היינו רגילים שמביאים לי, קונים לי, עושים לי, אני פותח את החדשות, אני שומע, אומרים לי, מראים לי, משמיעים לי, פה זה נגמר. בעידן הדלי, וולקאם. זה העידן שאתה עושה למענך. לא עושים לי, אני עושה. לא משמיעים לי, אני משמיע. אין לי בעיה לשמוע אחרים. אבל אני לא סומך ולא בוטח, ואני סומך על האינטואיציה שלי. זה מה שאני עושה בעידן הזה. אליו אני נכנס. בואו נראה לגבי יציאה מעזה, בסדר? ציר פילדלפי וזה וכל מיני כאלה. יציאה מעזה. כובעים לבנים נמצאים שם בשליטה. כובעים לבנים נמצאים בשליטה. מאוד פרופשיונל. נמצאים שם כבר הרבה זמן, מנקים שם את האזור. הגורל שלהם. לנקות את האזור. זה לא יהיה שייך לישראל, זה יהיה שייך ארצות הברית עם עוד שתי מדינות, כל האזור הזה למטה. מקום ציבורי, זה מקום שעשו שם הרבה מאוד כסף. כובעים לבנים מגלים. מה היה הגורל של המקום הזה, ציר פילדלפי, עזה וכו'. זה הרבה מיליארדים בשנה שיכניס כסף למדינה, המקום הזה, מתחת לאדמה. כי מתחת לאדמה היו כל מיני דברים גרועים שסחרו בהם. אבל הכל משתנה, כי ארצות הברית מגיעה עם ספינות, סוגרים דלת חושך, פותחים את הדלת של האור, נותנים בראש למי שצריך, עוצרים. מה קורה לגבי האויבים מבפנים? בסדר? שאלה גדולה. האם יגלו מי הם האויבים מבפנים בצהל? נכון? חותכים. את מה חותכים? חותכים את הגוף של צהל. צהל נחתך. זה מדבר על היררכיה, כוח, מוסדות. זה מדבר על חיתוכים. צהל מתפרק מבפנים. למה מתפרק מבפנים? כי הארגון הזה יש בו נחשים, לטאות וכל מיני בוגדים אחרים. המקום שהיה כאילו בית, כאילו שומר, כאילו מגן עליי, האמון שהיה לי, נכון? היה לי בבית אמון, אלה בבארי, בעוטף עזה היה אמון. מה הם עשו? מה אלה עשו? נכון? הבכירים, לא מדברת על כל האנשים בצבא, אנחנו מדברים על הבכירים בצבא, שלגבי השביעי לאוקטובר שחטו, הרי זה מגל והוא שוחט בתים, שוחט חיים של אנשים, שביעי לאוקטובר. הם עשו את התוכניות האלה, זה צה"ל, עשו את התוכניות האלה באופן מאוד מתוכנן. מי עשה את השביעי לאוקטובר? כמובן שהם עשו את זה. יחד עם המוסך ויחד עם השבאב, בסדר? הגיעו למקום ציבורי, נחשים הגיעו למקום ציבורי, יש לי פה שוט, מכה על בתים וחוטא חיים. נותנים תקווה קטנה, יש חוזה לתקן את כל הדבר הזה. חלק ממה שאנחנו ראינו היה הצגה, אומרת הישות. וחלק היה אמיתי. הכל לוט בערפל. כי חלק מהדברים, נכון, מה זה חטופים? חטפו אותם, לא רואים. אבל גם האמת היא נסתרת. כי נעשו פה דברים שאסור לעשות אותם. יש פה סחיטה. סחיטה שנעשית כלפי, לא יודעת, בכיר שזה מכהן. והדרך לסחוט אותו בעזרת אנשים שאתה חוטף אותם, חלקם שחקנים, חלקם לא. ואתה מאיים על זה שמכהן, שאם לא, אז הם יעשו נזק לאותם אנשים. בוא נראה, האם יעצרו אותם? בוא נסתכל, האם יעצרו אותם? אני בדרך כלל לא שואלת על הנושאים האלה, כי זה מאוד מורכב, אבל אתם שואלים, אז אני עונה. בסדר?
בואו נשאל, האם יעצרו את הבכירים שבגדו בצבא, הבוגדים מבפנים בצה"ל, האם הם יעצרו? ניקח מבפנים, ארצות הברית, בסדר, ליברטי, יש לה חוזה, הרבה חוזים, לא אחד, זה מדבר על צבאות, כוח, נחשים יוצאים לאור, בוודאי שעוצרים אותם, בוודאי שהם יעצרו. שמש מביאה את האמת לאנשים, השמש חושפת, בסדר? אז בוודאי שהם זה נעצרים. האם הם נעצרו כבר? מקום ציבורי, אני רואה בראש בשקט שכן, הגורל מראה לי שכן, הרבה מהם נעצרו והחיים שלהם כבר אינם. כי שמש חושפת, בריאות היא חושפת. כשאתה חושף יותר מדי את הבריאות, אתה גם נפגע מזה. אז, כי זה בדיוק הפוך, בסדר? זה פגיעה בבריאות. אז יש לי את זה כאן. מה עוד נשאל לגבי המפעלים בישראל, משפחות עשירות שתפסו את הכלכלה? מה קורה למיתון בישראל? מיתון בישראל, האם יש מיתון בישראל? האם המיתון יחריף בישראל? יש הודעות, אינטרנט, לא מודיעים על זה ממש. הכל בתוך סודות, יש פסונדה, יש הצגה, כאילו הכל פרפקט וזה לא פרפקט. הכלכלה נעצרת, גברים ששלטו בכלכלה, נעלמים, מושמדים, נכון? מה קורה לגברים? הם היו נסתרים, הם בורחים, תופסים אותם, והם מתים. נכון? למה דווקא גברים? כי עידן הדגים, ממנו אנחנו נפרדים, זה כוח יחידני גברי ששלט בעולם, ואם זה נשים, אז זה נשים גבריות חזקות ששלטו בעולם או שהחליפו את מינם על גברים, אלה שתפסו את הכלכלה, גם מסתתרים, מתחבאים, נתפסים, מתאדים, בסדר? נעלמים, מתאדים ומתים. אנחנו לא רואים, מה נעשה? מתי נדע את זה? הבתים שלהם יהיו בשביל הציבור, בסדר? אנחנו נדע את החזון החדש, נגלה את האמת דרך הרשתות החברתיות. כי יש לי פה הודעות, אנשים, אנחנו התקשורת, אנשים יגלו, יצלמו כל מיני דברים. יש לי פה שמחה רגעית, יש חוזה חדש, והחוזה החדש הזה הוא למשהו טוב, למשך הרבה זמן. הכלכלה קורסת, הכלכלה מתמוטטת, מתה בישראל, כך יהיה גם בכל העולם. זה כדי לעשות לנו ריסטארט יפה וגדול, כדי להמחיש לנו שאנחנו צרכנו את הרעל, צרכנו את הרע, ואנחנו הולכים לקראת משהו חדש וטוב. שפע מקבע את האנשים, מחסור מניע אותם ליצירה חדשה. ברגע שאתה תיתן לאנשים כמו עכשיו, תיתן להם הרבה שפע, אבל השפע הוא רעיל, וזה לא משנה אם זה האוכל, ואם זה השתייה, ואם זה כל מיני דברים שאתם צורכים בטלוויזיה, הרבה מאוד הנדסת מוחות, הרבה רעל. אנחנו צריכים לעשות ניקיון בדברים האלה. מה עוד? בשורה חדשה, ישראל נגמלת, יש לי בשורה חדשה, ישראל נגמלת, קו הכוכבים מראה לי על תיקון תנכי, ולפני הרבה מאוד שנים, אלפי שנים אחורה, לנקות את הלטאות, לנקות את הרפטיליאנים שעשו לנו רע, את המלחמות, את האויבים שהיו מבפנים. ישראל פשוט מנקה, התקשורת משנה כיוון, זה הגורל של המדינה. אנחנו מגלים מולנו את העכברים שאנחנו תופסים, נכון? קיבלנו מכות בקורונה, כל מיני טיפוסים שאמרו לנו, לכו, תעשו, אם לא אתם בוגדים, אם לא אתה סרבן, למה אתה לא כמו כולם? אז יש חוזה חדש, בסדר? האם המדינה, כל הטיפוסים העכברים, מה עושים להם? תופסים אותם, יש חוזה סודי. ויש הנחיה לקלוא אותם, לתפוס אותם. הם לא יכולים לברוח מהארץ. הארץ סגורה בשבילם, העכברים החמודים. מתי ישראל? בוא נראה, 2020, בוא נראה, היא אומרת לי בראש עוד שאלה שמישהו שאל אותי, אני צריכה להיזכר.
האם יהיו ערים של 15 דקות בישראל, או שישראל מתחלקת למחוזות. בואו נראה, ערים של 15 דקות, ניכנס לזה שנייה. 1, 2, 3, זה מה שממשלה רצתה לעשות. תוכנית ממשלתית איטית למשך הרבה שנים, זה מה שרצו. קו הכוכבים משנה את התמונה. קו הכוכבים משנה את התמונה, המדינה משתנה, התקשורת, אלה שמפרשנים את זה בתקשורת של, לא יודעת, רשתות חברתיות, הם לא מפרשנים את זה נכון. זה לא ערים של 15 דקות, כי זה לא נכון. הבריאות שלנו הולכת ומשתפרת, הייתה משויכת לנחשים, נכון? נשים מאירות את העולם. עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה ההפוכה, האם מדינת ישראל כרגע עוברת ניקיון ומחולקת למחוזות כמו בארצות הברית, כי ישראל היא המדינה 52 של ארצות הברית. 1, 2, 3. אנשים שלא מבינים את התוכנית של המחוזות, כי יש הרבה מחוזות, בין 27, 28 מחוזות, אז יש לי פה, הם לא מבינים אז הם עצובים, נכון? הם לא מבינים, כאילו מישהו סוגר עליהם. הגבולות משתנים, הכל זז, הגורל של המדינה זז, הכל משתנה. ילדים שמתו, ילדים שנהרגו למען הדורות הבאים, כדי לא להרוג את הדורות הבאים, יש לי פה שמחה בלב. חותכים, גם חותכים לידות, גם חותכים אנשים שחוסנו ולא רוצים יותר להתחסן, כי הם רואים מה קורה עם החיסונים, אז יש לי פה חותכים את מה שהרג. זה מדבר על כמה דברים, בסדר? את העכברים שהרגו, חותכים את כל מה שהיה, את הלטאות שהיו פה. בישראל היו רפטליאנים. אנחנו מתנקים היסטורית, מה שהיה לפני הרבה מאוד שנים. אנחנו מתנקים מהכוזרים הציונים שהרסו את העולם והתיישבו בישראל. הם הרסו גם את אירופה, מלחמת העולם השנייה הראשונה, ובאו לישראל והרסו אותה מבפנים, ונעו לארצות הברית ובנו את ארגוני הביון שהרסו את העולם, יחד עם ארגוני הביון בישראל. זה מה שהרס את העולם. יש לי פה עננים, יש הרבה אנשים שהם מתים בסתר, אנשים בכירים, הכובעים הלבנים לוקחים הרבה מאוד מהם, מהמגזר הצבאי, מהמגזר של הרפואה, משרד החולי והמוות, כנסת, פרלמנט, כל מי שהיה צריך להיות בתוך הדבר הזה. ישראל פשוט מתנקה. אנחנו לא רואים את זה. מתנקים מהנחשים. ישראל חסידה מביאה לי. יש קצת עצב, כי אנחנו לא מבינים מה קורה סביבנו, אבל חסידה מגלה את הסודות, היא פותחת את הספר וחושפת דברים קדימה. יש לי פה שמחה רגעית, יש לי פה בשורה ושמחה ענקית לאזרחים בישראל. האם 2025 היא שנת האור? זאת אומרת שיש שלום, יכריזו על שלום במזרח התיכון בשנת 2025, כפי שכתוב בספרים שלי. עושים את זה, היא אומרת כבר יש שלום, אבל מישהו מסתיר את זה, נכון? כאילו מישהו ניסה לחתוך את זה, כי האלה בצבא לא רוצים שלום, כי אם אתה חי במלחמות, והפנסיה שלך בנויה מכמה שיותר מלחמות, כי אם יש שלום לא צריך צבא כזה נפוח וגדול, נכון? הרבה הולכים הביתה. אז יש לי פה דברים שנחתכים לטובה. עכברים, ארצות הברית בשליטה לגבי העכברים האלה. רגע. האם יכריזו על שלום במזרח התיכון ב-2025? מחול מגיע משהו, זה הגורל של מדינת ישראל. בענק. יכריזו שלום במזרח התיכון 2025. שלום עולמי, מתי יכריזו שלום עולמי? האם תוך 3 שנים יכריזו שלום בעולם? אי אפשר לדעת במדויק, כי זה נורא קשור להרבה מדינות, אז אי אפשר לדעת תאריך אחד. אז אני נותנת טווח של 3 שנים. בוודאי שזה יקרה. בכל העולם. השמש חושפת, מביאה
משנת את זה קדימה, מוציאה לאור ומיישמת. אז יש לי, אנחנו כרגע לא רואים את זה, אבל זה יהיה תוך 3 שנים. יש לי פה 3, 3, 3 ו3. בין 3 עד 5 שנים יהיה שלום עולמי, בסדר גודל. ממשלות, נכון? בהתחלה הם יהיו כאילו לטובת האזרחים, הכל יהיה, כי אין ממשלות בעולם. הממשלות ינגישו הכל, את הבריאות למען הציבור. יביאו כסף לאזרחים. מתי המחיה, יוקר המחיה בישראל? מתי הוא מתחיל לרדת משמעותית? יוקר המחיה בישראל. תהליך איתי, מעציב קצת, מביא את העצבים, נכון? אבל יש בשורה שהיא מגיעה. כסף, אנחנו מדברים על כסף. הרבה כסף. חוזר לציבור. כסף, בסדר? מה עכשיו? עצוב לי. הם משלמים הרבה מיסים, יוקר המחיה. בשורה מביאה לי דברים חדשים, מביאה לי כסף, ערימות של כסף, כי זה הרבה כסף. חוזר על הציבור. מתי זה יכול להגיע? תוך 2, במהלך 2, סדר גודל. צד אחד ירצה לא לתת, צד שני ירצה כן לתת. מי ששולט על הכל, כובעים לבנים, מוציאים את זה לאור, כסף חוזר לציבור, סדר גודל של 2 ואילך. זה לא יבוא בפעם אחת, זה יבוא בהפוגות. אנשים שימציאו כל מיני דברים לטובת האנושות, הטכנולוגיה, האזרחים יקבלו עוד מענקים. בהתחלה תקבלו החזרי מס, כל מיני דברים שהעיריות גם ייתנו לכם. האם העירייה תחזיר כסף לאזרחים, לתושבים? העירייה לא כל כך רוצה, אבל זה הגורל. ארצות הברית שולטת על מה שקורה. הכסף חוזר, כי דלת נסגרת של מיסים. התקשורת מביאה לי סודות, ידע, דברים מתחילים לחזור לאזרחים, עושים את זה לאט, באופן מאוד מקצועי. כל מה שקשור גם לאנשים שנפגעו בריאותית הולכים לקבל כסף. ולא רק. אז הולך להיות טוב בישראל, בישראל לקראת שלום, ויש לכם פה הקלטה 0.5 שעה של פריסת קלפים. ולהבין שאנחנו במקום טוב, אנחנו באמת הולכים לשמוח ולצהול יחד עם כל העולם שיוצא מהקבל, אילומינטי, דיפ סטייט. ושמחתי לתת לכם את הסרטון הזה. נגיד את 2 המשפטים הטובים, לזכור תמיד להיות טובים, כי זה תמיד חוזר. חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הם עושים הכל שיהיה פה מדהים. גלי לוסי.